בבוקר חברנו ינון מגל שידר עם ברק סרי ברדיו 103, וברק סרי אמר את הדברים האלה על גדי איזנקוט. היו הרבה אנשים שהיו שבויים בקונספציה, הם גם מודים את זה. כן. גם מודים בזה. אתה יודע, כן. גדי איזנקוט ביושר בא ואמר, גם אני בתוכנית אצל ינון. שאלתי על גנץ. גם אני הייתי, גם הוא וגם גנץ היו שבויים בקונספציה. אוקיי, זה מה שהוא אמר, שגם הוא אמר שגם הוא היה שבוי בקונספציה. אז הלכנו לבדוק, כאילו זה כאן. האם הוא אמר לה שהוא היה שבוי בקונספציה, גדי איזנקוט? בואו נראה. החשש השני שלי היה הסלמה בזירה הפלסטינית. אז גם אתה היית שבוי בקונספציה, במה שנוגע לחמאס. אני לא הייתי שבוי בקונספציה, כי לא הכרתי חלק מהחומרים. הוא לא היה שבוי מהקונספציה. רמטכ"ל לא הכיר את חלק מהחומרים. אז רגע, אני דווקא מצאתי קטע שהוא דווקא מכיר חלק מהחומרים, והוא מסביר למה טוב, כאילו, וזה הדבר הזה, למה צריך להעביר את הכסף הקטרי, בבקשה. במקום לקבל $15 מיליון של הרשות הפלסטינית, הם מקבלים את זה היום מהקטרים. זה לא פרוטקשן ולא שום דבר אחר. זה מימון של אדמיניסטרציה שמגיע בדרך אחרת. גם פה אני חושב שזה לתועלת האינטרסים המשותפים שלנו. לצערי, אני אגיד את זה, גדי איזנקוט הוא אחד האנשים שעושים היום את הנטל הכי מרכזי על קבינט המלחמה. אחד האנשים שהאמת הצבאית שלהם והאמת המדינית שלהם לא קיימת. אחד האנשים שכרגע מסכנים את חוסנה של מדינת ישראל. רונן, מילה? אין שום קשר בין ידיעת חלק מהחומרים, חצי או שליש, לבין הקונספציה. ברור. הקונספציה זה תפיסת ההגנה של צה"ל, שהוא שותף לה לאורך שנים, גם לפניו וגם אחריו. בדיוק, טוב. צריך לומר שהקונספציה הזו היא גם מנת חלקו של ראש הממשלה נתניהו. ברור, אף אחד לא מתווכח עם זה. כמו גם הדרג הצבאי, חסר לי אצל כולם כאחד, בהיבט הזה, הבנה של האירוע. תודה לעורך דין דוד פטר, תודה אלוף משנה במילואים רונן כהן, כיף היה לארח אתכם. בואו נראה את הדבר הבא, והדבר הבא זה הציוץ של מר פיינבוך, אפשר להראות אותו, שכותב מיום הטבח, מרגש, ישוחרר גטו עזה, הוא כתב אצל שוקן, הוא כותב בהארץ, הוא כתב את זה ביום הטבח. שהוא למד בישיבת החלים. מה הוא למד? בישיבת החלים. אני אמרתי, אלה שעוברים צעד הם הכי בעייתיים, ועמוס שוקן כתב בתגובה, ככה הוא כתב עמוס שוקן, אני מצטט, מה שריגש אותו ככל שהבנתי הוא שהפלסטינים מצאו דרך לצאת מהגטו שישראל כפתה עליהם, ואת הבמה הוא קיבל המאמר ששלח לעיתון הרבה לפני 7 באוקטובר, כשההתבטאות הזו לא הייתה קיימת. עכשיו, מה זה ההתבטאות הזאת? מה זה? שמופרעים לזה. בסדר, אז הוא התבטא. לא, אגב, בוודאי, מותר לו אל תיתן לו מסך. אני נותן לו מסך. אנחנו חושפים את הדברים האלה, זה התפקיד שלנו. בלעדינו לא היינו יודעים שיש, בלי ישי פרידמן, שיש פרופסורית... 14 וגלי ישראל, 12 היה קובע את הסדר יום. כל עוד השירות הציבורי מקבל את העיתון הזה בבוקר כמנויים בשירות הציבור הבכירי, אני אוציא להם בפנים. והתרגום באנגלית שהולך לכל העולם. That's it, נכון? נגמר לנו הזמן. תודה רבה, ישי פרידמן. תודה רבה לאליה רוסיליו. אליה היה אחלה. ציפי ברנד, תודה רבה. תודה רבה שבאת. קוב ברדוגו, תודה רבה. אתה ממשיך במדור.